ליגת הבורסה לניירות ערך. קריית שמונה עשתה נקודה בשני המשחקים האחרונים, הפסד למכבי חיפה וניצחון וטקוס כמובן בטדי בשבוע שעבר. סניר לוי הוא השופט שינהל את המשחק הערב, יעזרו לו בן יצחק וסימון, ועד אסולין הוא השופט הרביעי, ומיד נקבל גם את המערך של שרון מימר והפועל חדרה. מיד זה גם יגיע אלינו. בשבוע שעבר עושה 2-0 יפה מאוד נגד הפועל חיפה. הקבוצה הזאת נראית טוב בסך הכל, בטח בתוצאות שלה. שמות אותה בשישייה הראשונה. היא בעצמה מופתעת ולא מבינה למיקום שלה בערך של 5 שחקנים בהגנה. יש לנו את רבח, את חסן וזלקה, 3 בלמים, גולדנברג מצד שמאל, לבבידי משחק את השחקן לאורך הקו הימני, סלומון משחק את הקשר הדפנסיבי האחורי יותר, אבו פאני מצד אחד, קוגבניה מצד שני, ושני שחקנים קדמיים, זיקרי ולוסיו. כן, אליאל פרץ חוזר אחרי הרבה מאוד זמן לסגל של שרון מימר, ואנחנו יודעים כמה השחקן הזה חשוב להפועל חדרה. הוא מתחיל היום על הספסל, ואנחנו אולי נראה אותו גם כן בהמשך. כמו שאמרנו, סניר לוי הוא השופט הראשי, דביר סימון, רמי בן יצחק יעזרו לו. נתחיל את המשחק הזה בלי ור, כי יש כאן בעיה טכנולוגית, ואנחנו נקווה שגם הוור יצטרף אלינו בהמשך. זאת תקוותנו. או שתקוותנו שלא נזדקק לו. הנה לירן ליאני, שופט הווידאו, שופט המסך, כרגע מושבת מפעילות בגלל בעיה טכנית, אבל אנחנו מקווים שזה יסתדר ונוכל גם להיעזר באנשי עבר. אם וכאשר זה יקרה, אז הם ייכנסו לפעולה בשערים, בפנדלים, באדומים ובטעות של זיהוי שחקן. בסך הכל, עם פרצונה של קריית שמונה לשמור על המומנטום בו היא נמצאת, היא חייבת את המשחק בית הזה נגד הפועל חדרה לנצח. זה יקרב אותה ממש ממש לחלק העליון של הטבלה וייצור איזושהי קפיצת מדרגה של 5 מקומות למעלה, וזה באמת באפשרותה של הקבוצה המקומית קריית שמונה לקחת את המשחק הזה ברצינות. היא משליחה את כל יהבה על הרכב סופר התקפי, ובוא נראה איך זה מתפתח במשחק. בסך הכל שקר, שריידן וגם ליאן הם 3 שחקנים שיכולים להפקיע, ושחקנים מאוד מסוכנים בחלק הקדמי. מצד שני גם זיקרי בתקופה האחרונה מגלה יכולת נדרת, יחד עם אבו פאני הם 2 שחקנים אולי החשובים ביותר במערך של הפועל חדרה. יצאנו לדרך, המחזור ה-18, ליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל קריית שמונה מול הפועל חדרה. קריית שמונה בתלבושת הכחולה תוקפת את השער שמימין. אם תרצו, סוג של קרב על הפלייאוף העליון. קריית שמונה כמובן לא יכולה עדיין להיות רגועה בכל מה שקשור לתחתית. הפסד ועדיין היא קרובה לחלק התחתון, אבל היא רוצה לנצח, והנה כבר בהתקפה הראשונה היא קרובה מאוד לרחבה. הכדור הזה מורחק על ידי עידן נחמיאס. שם של זיקרי לעשות איזה רבונה כבר על תחילת המשחק, לא מצליח. ‫
הכדור מול סמואל בראון. הכדור יהיה של הפועל חדרה. כן, רצף וביצי אווירה. מה שקרה נכון מאוד של השופט. זיקרי עם הכדור. שזלקה, גם הוא חוזר להרכב הראשון של הפועל חדרה אחרי שלא היה בסגל בשבוע שעבר בניצחון מול הפועל חיפה. מיאס מרחיק את הכדור, שרידן בשפיץ, ג'ידה ארצב, פאני, קבע שער נהדר בשבוע שעבר, זהו גולדנברג, רגל ימין, החוצה. שחקן איתם פאני, בהחלט שחקן מאוד מאוד חשוב במערך של הפועל חדרה, שומר על יציבות נהדרת בכל המשחקים שלו, הוא השחקן שבונה את המשחק של חדרה, הוא השחקן שמצטרף מהקישור לחלק הקדמי, הוא גם מאיים על השער, ונכון, קובע שני מחזורים ברציפות. קבע שני משחקים. גם נגד רעננה וגם נגד הפועל חיפה. כן. מאוד מדויק במסירה שלו, גם בביתות שלו. אולי הם לא ביתות חזקות במיוחד, אבל הוא בועד מאוד מאוד מקוון לפינות השער, הוא מפקיע שערים עם הטכניקה הגבוהה שיש לו. מנסה להשתלט, אבל זלקה שם מקדים אותו. נוסיו עולה לכדור, גם נוסיו חזר להבקיע בשבוע שעבר אחרי הרבה מאוד זמן. גם אחרי הרבה דיבורים שהיו שהוא כנראה השתחרר בינואר, הרוחות פתאום השתנו, אתה יודע, הוא הבקיע שער, פתאום החליטו להשאיר אותו. קובי רפואה שהוא הגיע לקבוצה כשהייתה במקום אחרון בטבלה. אני חושב שהבחור הזה עשה שינוי גדול מאוד. אתה רואה קבוצה, בעצם הצירת נקודות שלה בתקופה האחרונה זו צירת נקודות של קבוצה שבהחלט ראויה למקום בפלי אוף אם היא תמשיך בצורה הזאת. לכן המשחק היום הוא כך חשוב לבוא. צורה מגיע לפלי אוף העליון, משחק הזה בבית נגד חדרה, היא חייבת לנצח, אמרתי את זה ואני אומר את זה עוד פעם, זה באמת משחק מבטיח עבור קריית שמונה. היה למשחק הזה עם 17 נקודות, מקום שישי ששווה פלי אוף עם 22 נקודות, מרחק סביר לחלוטין לסגירה. זיקרי לזלקה, לוסיו לא מגיע, עדני נסה למצוא את מיאן, אבל זלקה היה שם. עדני, כדור טוב לזיקרי, הנה לוסיו שם, הוא הכתובת, אבל נחמיה סוגר אותו טוב. הוא לא יכול להשיג אותו במהירות. מחזיר את זה אחורה, לגד עמוס. לא שנחמיה זו שחקן מהיר כל כך, אבל בסך הכל לוסיו יותר איתי. לוסיו זה חלוץ שהוא צריך לחבל את הכדור לגוף, על הרגל, לא לשטח. הוא לא מספיק מהיר בשביל לרוץ מסכני ההגנה, גם כשהם לא המהירים ביותר. המהירים ביותר. קרצף. מדייק. זה הרבה עיבודי כדורים במרכז הנקודה. איזה מסירה נוראית שם של סולומון דניאל. שקי מנסה להחזיר את זה, להכניס את זה פנימה. מרקוס דיניס עם כדור החוץ. הנה הקבעה, הנה ההזדמנות! אוי ואבוי! ועד שעדני בועט,
ההגנה שם עומדת בדרך ומרחיקה את הכדור, זה עדיין לא נגמר. עוד כדור למרכז הרחבה, ועדיפה נהדרת של אג'ידה. הנה שתי הזדמנויות גדולות. זאת ההזדמנות הראשונה, ריאן מקביע את הכדור לרחבה, דני בועט. זה בועט, אם הייתה, דחף את הכדור, דחף. כמו שאתה אומר, דחף את הכדור, ואחר כך מגיעה ההתופפות הזאת של אג'ידה, שלוקח כאן גול בטוח מאיסמעיל ריאן. קרן לזכותה של קריית שמונה. יהיה יותר קהל, אתה יודע. הנה ההזדמנות. הנה של חדרה מרחיקה, כן, לאט לאט ממשיך לזרום קהל פנימה, ובאמת כדאי מאוד שיותר אוהדים ימלאו כאן את היציעים. יש מקום לכולם, אתם מוזמנים להגיע. החרבון סגור עכשיו. אפשר לגלוש, הם יכולים לגלוש. שיגלשו אלינו, שיצרו פה בדרך הביתה. זה הקהל המקומי של הפועל קריית שמונה. יש גם כמה עשרות אוהדים שהגיעו מחדרה. אין עבירה, אומר השופט שניר לוי. הנה האמיצים מחדרה. בואו ננסה לראות מה קרה לו שם וואה, איזו בריחה סולומון דניאל. כן, אם היה פה ור, הוא היה בודק את הדריכה הזאת, ויכול להיות שהוא היה מקבל אדום על הדריכה הזאת, כי זו דריכה על הקרזון, אפשר היה להימנע מהדריכה הזאת. בוא תראה עוד פעם, תראה. 10 דקות של כדורגל, ניסיון החילוץ הזה, דריכה של סולומון דניאל על הרגל של שקר. זו פציעה קשה. זו אכן פציעה קשה בקרסולו של שקר. רק נעדכן שהפועל רעננה עולה ל-1-0 מול הפועל באר שבע. אתה מבין מה זה עושה לתחתית? ומחר... קארה מרשיד מבקיע שם בדקה ה-53. הפועל רעננה עולה ליתרון. באר שבע של יוסי אבוקסיס, זה גם משהו שצריך להתרגל אליו. הבאר שבע של אבוקסיס. רעננה התחילה את המחזור במקום האחרון עם 11 נקודות. אם היא גומרת קרה, יש לה 14 נקודות, אתה יודע, כמו של הפועל כפר סבא. כן, כן. חכה, יש עוד זמן שם. זה לא פתיחה מעודדת ליוסי אבוקסיס. בכלל לא פתיחה מעודדת, אתה יודע, לבוא לקבוצה חדשה נגד האחרונה בטבלה. ולהיות בפיגור של 1-0, זה לא נעים ביותר. בינתיים... כדור יוצא החוצה, שקר ממשיך לקבל את הטיפול מעבר לקו. חוזר. חסן. רבח שולח את זה לעבר לוסיו. איניס.
שרידן. זהו טוב. יפה מאוד של האירי. שקר בינתיים התגבר על הפציעה וגם מצליח להגיע אל הכדור וזוכה בקרן. אז שקר בסדר, עושה רושם. זה גולדנברג שחוב שם. זה גולדנברג. לא, זה רבח. רבח, סליחה. גם רבח חטף שם חוותה, אבל הוא גם על הרגליים, ואנחנו עם הקרן השנייה לזכותה של הפועל קריית שמונה. ריאן יקביע את הכדור. לוסיו מרחק. אבו פאני יהיה איש שיקביע את הכדור. כן, הוא אחד שמוצא את כל הביתות הנאחות, אם זה ביתות קרן, במקות אנשין, פנדלים, הכל הוא בועט. הנה הכדור של אבו פאני, גד עמוס עולה גבוה. יפה מאוד. וקולט יפה. נקי, נקי ומסודר. מחליף את ברקוס ש... שובל משבר באצבע. ניז, קרצב, מורגן, יופי של מסירה לבראון, קצת חזק מדי, זלקה מרחיב. הוא לא מורגן מחר, הוא רויטה. רויטה. הוא פה היום. מורגן. קרצב, עוד כדור חוץ לקריית שמונה. שחקן שאתה אוהב. קרצב הוא לא כל כך מדויק היום במסירות שלו. עד עכשיו הוא עוד, עוד לא עשה הרבה ממה שאנחנו מצפים ממנו בדרך כלל. הערב עוד צעיר. ראון מחלץ לקרצב. עדני, אחורה לדיניס. עד כדור טובה של קריית שמונה. שוב עדני לשקר. בכלל אני חושב שיש יופי של מסירה. קטנה כן, מתחילים לתפוס בעלות. קריית שמונה, גם מצבים הנהגים, הם פעמיים כבר היו בקרן, יותר יוזמים, יותר מנסים להגיע לעמדות התקפה, לא מצליחים במיוחד עד עכשיו, אבל בסך הכל לדעתי הם טובים יותר בדקות האלה מפול חדרה. בוא נגיד, הם השליטה במגרש יותר של קריית שמונה. הנה ריאן עם הכדור, איזה שערים גדולים הוא הפקיע לפני שבוע בטדי, באמת. שם הוא נקח כדור אחד שהוא הוציא שהוא הוציא עם הראש. עדני עם הגב לשער, מופני מרחיק את הסכנה. כדור חוץ יישאר של חדרה. עדני החמיד שער בטוח ונגיחה מקרן של ריאן. הגיעו למצב חדרה עוד לא הגיע. חדרה לא הגיע בכלל עדיין משום מצב. נוסי הוא כבד, זיקרי לבד, קורבני כמעט לא מוגש, מופני רחוק מהתקפה, קבוצה כל הם יהיו ממשי של חדרה על השער של קריית שמונה. זיקרי מוריד למופני, אבל קורפניה לא מגיע אל הכדור. אחמיאס. אחמיאס.
טוב, אנחנו שמחים לבשר לכם שעכשיו הדקה ה-17 וחזרנו לכיסוי מלא של המשחק עם כל המצלמות, עם עבר וכל מה שצריך כדי לנהל משחק כפי שאנחנו רוצים. אז יפה, לא קרו כאן דברים דרמטיים עד עכשיו. מקווה שהדרמות עכשיו יתחילו. הנה, הפועל חדרה בהתקפה. עם הזדמנות טובה לסכן את השער בפעם הראשונה. הכדור הזה ילך פנימה, בוודאי שילך פנימה. 1-0 של אבו פאני. הוא האיש החם של שרון מימר. עם שער שלישי ושלושה משחקים רצופים. הפועל חדרה 1, קריית 8-0. בהתקפה המסוכנת הראשונה שלהם הם מכניעים את גד עמוס. בניגוד לכל מה שקרה במשחק ב-17 דקות עד עכשיו, שאת שליטה טובה יותר שקריית שמונה במשחק, דווקא היא סופגת את השער הראשון, התקפה נהדרת קצת מן הגבל. לבבידי עם ההגבהה וגולדנברג. גולדנברג פנוי לחלוטין, הוציא את הכדור רוחב, הוא מאומן, ואבו פאני שער חשוף, לא נותר לו הרבה, רק עושים את הכדור ברשת, קו השער כמעט, ונקבוע 1-0 לטובתה של הפועל חדרה, בהחלט הפתעה גדולה, מי המאמין. יפה, הנה האקשן התחיל שלהם. רגע, איך שהתחילה, חזר עם הסיבי, את הטכניות, קיבלנו גול. איזה גול נהדר. אבו פאני, שבוע שלישי ברציפות. כבש ב-1-1 מול רעננה. כבש ב-2-0 מול הפועל חיפה, וכובש גם הערב בקריית שמונה. אבו פאני הוא הכוכב של הפועל חדרה. כל השחקנים של מכבי חיפה שמושלים בקבוצות אחרות בליגה, הם שחקנים מצטיינים גם בקבוצות שמושלים. זה אומר את הכל על העומק, על הנכס היקר שיש למכבי חיפה, עם שחקני המושלים, שחקני נוער שגומרים ואין להם מקום בקבוצה הבוגרת. ראינו את זה באשדוד, רואים את זה פה, רואים את זה בכל מגרש, שחקני מכבי חיפה הם הבולטים ביותר. בוא נראה את התגובה של קריית שמונה. ריאן הולך על כדור מרחוק, עדיין לא נגמר, זיו מורגן עכשיו עם הכדור, מחזיר לריאן. הנה הגבעה שלו לעבר שרידן, חסן מרחיק, קוקבניה נמצא שם כדי לחלץ, שולח את זה קדימה לעבר לוסיו, ועכשיו זיקרי עם הכדור. איך הוא השתחרר יפה זיקרי. כן. וכמובן, מה הוא עושה משמאל, בכל המקרה שהוא רץ, הוא לא מפסיק לרוץ. שלהם מהבשורה הכי חשובה בכיסוי המלא שלנו, של המשחק, שסוף סוף אפשר להגיד ערב טוב ליגאל גולדשטיין, שנמצא איתנו וידווח לנו מה קורה על הקווים. אהלן יגאל, מה שלומך? אהלן, מצוין, אז אני חוזר, וגם עבר חוזר, וגם נציין שגם השער הזה נבדק על ידי עבר, שבט הרביעי אוהד אסולין, מעביר לאנשי הספסל של קריית שמונה, שגם עבר חזר. קובי רפואה אומר תודה רבה, הוא אומר לו תהיה רגוע, גם את השער בדקנו, השער חוקי לחלוטין, כמובן שקובי רפואה מאוד מוגזב בחוליית ההגנה שלו מאותו שער, מעובדה שדיאלה בבידי הגביע לבדו, ושני שחקנים נגעו שם בכדור בתור הרחבה מבלי ששחקן כחול יפריע להם. שרון מימר קורא אליו את אבו פאני ואת סולומון דניאל, לבקש מהם עכשיו לנסות להניע כמה שיותר את הכדור, כמובן שיש ניסיון לשמור על התוצאה, וגם תראו ככל הנראה גם את גולדנברג וגם את לבבידי עולים מעט, לעתים פחות תפוסה. אבל זה התפקיד שלהם לעלות, כשאתם צריכים שלושה בלמים, הם צריכים להיות במקומות האלה. ושני השחקנים, גם מצד ימין, גם מצד שמאל, הם בסוף למעשה את השער הזה. וזה התפקיד שלהם, לכן הם צריכים שלושה בלמים. הנה זיקרי, זה יכול להיות גם ה-2-0, כי זיקרי מקבל חופש פעולה. אף אחד לא מפריע לזיקרי, הנה הוא מוריד את זה לקוקבניה, שבועט ברשלנות החוצה. הפועל חדרה הייתה עכשיו יכולה להפקיע בפעם השנייה האלה. אני לא מבין מדוע זיקרי לא בועט בשער, תראה כמה פעמים יש לו הזדמנות לפה בעיטה רשלנית. עדיין, הוא הכין כדור טוב לקוקבניה. הכין לו כדור טוב, אבל גם הוא צריך לבעוט בשער. ראינו את זה גם בשבוע שעבר, שהוא מכין, שהוא מפגן לחברים שלו במקום להעיז לבעוט לבד. שרידן
מעניין אם שרון מימר היום אחרי המשחק, אם הוא ינצח את המשחק הזה, יגיד שהוא מסתכל קודם כל למטה. שולטת, אתם מוזמנים לבחור בפייסבוק של ערוץ הספורט. אחד מכם יזכה בשובר מתנת. עד שהמחצית תתחיל, פס ישראל ליטרי, מנה מנצחת ב-10 דקות. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. על מים חמים לא מתפושרים. ועכשיו במבצע מיוחד ללקוחות המסרגז, לטאם איירליינס, טיסות ישירות מתל אביב לאמריקה הלטינית, יותר מ-120 יעדים ביבשת. לוסיו עם הכדור, הפועל חדרה ביתרון של 1-0 משער נהדר של אבו פאני בדקה ה-18. בניגוד די גמור למה שהתרחש במשחק עד לשער שלו, אבל מאז זה לגמרי מאוזן. כן, חדרה הגיע לעוד מצב טוב עם החמצה של קומבניה. אבל יש לו את מלי פוסטר, שחקן חדש, הוא שחקן כנב, הוא מהיר מאוד, שמעתי, אני לא ראיתי אותו. אני חושב שקובי רפואה חייב להתחיל לחשוב על חילופים, על יותר מחץ בהתקפה. כבר בדקה 24. כן, למה לא? יש לו גם את עומר לקאו, שהיה בכושר נהדר במשחקים שהוא שחק עד היום. זה נכון. אולי אפשר להוציא אפילו, אני הייתי מוציא את ראון, הייתי מכניס אחד עוד, או את החדש. או את מליק פוסטר, או את עומר לקאו. או את עומר לקאו, שחקנים עם תנופה יותר, עם כוח יותר קדימה. למה רפואה יעשה בהמשך? כן, הוא חייב. בינתיים, גולדנברג, מישל כבר שער אחד נהדר, ועכשיו מסדר קרן. מישל קרן. דקה 25 בקריית שמונה. קרן הראשונה לסופר של התוכן. 25 דקות של משחק. בהחלט השער הזה נתן תקופה טובה לפה חדרה. עכשיו לא פחות טובה מהקרן. הנה הקרן שעולה, גד עמוס לא יוצא. גולדנברג ברגל ימין החוצה. מרקוס דיניז עם כדור החוץ לזכותה של קריית שמונה. שרידן נחמד את זה לאבו פאני, כדור ארוך לעבר לוסיו, נכניס יחד איתו. רואים חדרה עם כמה שחקנים תוקפת, לוסיו לאבו פאני, ארבעה שחקנים מחכים לכדור הרוחב של אבו פאני, זה היה קצר מדי.
חדרה לוחצת, סולומון דניאל שם דוחף, הכדור אצל שרידן. אני לראות את שרידן משחק במקום שלו ולא משחק כל הזמן אחורה, אני את כל הכדורים שלו עד עכשיו אחורה, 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 תראה פה נמצא אותו להיות באמצע קרים. הנה הוא רץ קדימה, בוא נראה אם ריאן יראה אותו. הנה ריאן רואה, קיליאן שרידן האירי, אבל זה בורח לו וקופניה מרחיק. עדיין קריית שמונה בהתקפה. מורגן, קצר. בראון, כדור טוב לריאן. מה יעשה ריאן? עדיין ריאן. חזק מדי. חזק מדי. עוד הזדמנות לבחור את הקבוצה השולטת בערב הזה. תעשו את זה דרך הפייסבוק שלנו ותזכו בשופר, מתנת. באלדן מתחילים שנה מ-0 קילומטר. דקמי 2020 בהצעות מיוחדות. אלדן, נותנים את הנשמה. פארק העסקים החכם קיסריה, שטחים להשכרה באדמה אישית. שקר, מוריד את זה לדיניז, הקפאה טובה, ראונד דוחף את השומר שלו, והשופט רואה את זה ושורק בצדק. של חדרה זה מספיק עד עכשיו. קופניה משנה כיוון טוב לאבו פני, הוא ממשיך את זה לגולדנברג, אבח עבר זיקרי, עמוס שולח כדור ארוך, לא במשחק עד עכשיו, ושוב חדרה. דני שקר מוריד יפה לקרצב, אבל גם קרצב חלש, חלש מאוד, חלש מאוד קרצב, חלש מאוד, לא עומד בציפיות שלנו, עמיחי עד עכשיו לא, אבל חלש מאוד, שום פעולה ראויה לציון עד עכשיו, כלום. 30 דקות מאחורינו, עוד 60 לפנינו. הפועל קריית שמונה נראתה טוב ברבע השעה הראשונה, קצת יותר טוב מחדרה, אבל נעלמה מאז, בטח אחרי השער שהיא ספגה. עד ספיגת השער. קרצב שולח את זה קדימה לעבר שרידן, ירין חסן שם, מקדים את האירי. אבל עבירה של חסן, ואפילו עבירה ששווה כרטיס צהוב, אומר השופט סניר לוי. הלך מרפק לפניו של שרידן. בואו נראה את זה שוב. כן, נותן לו. נותן לו מרפק. והשופט רואה את זה. המשחק המסוכן הזה מוציא לו כרטיס צהוב. כדור חופשי לזכותה של הפועל קריית שמונה, ממש סמוך לרחבה. צריך פה מישהו עם רגל שמאל טובה. מישהו צריך להגיד להם שהשריקה לזכותם, אף אחד לא רוצה לבעוט. בינתיים שרידן לא יכול להמשיך, לא יכול להמשיך, הוא חטף חבטה בפרצוף. הוא מבקש שהצוות הרפואי ייכנס לטפל בו. הנה
הנה עוד מבט לעבר המקצה הזאת ליד ימין, חסן נותן את המכה ואז עולה גם לנתיחה עבירה. דווקא עכשיו שצריך אותו עם משחק ראש שלו כדור, המצב הזה הוא היה חייב להיות בתוך המחה שהוא לקבל טיפול. מה לעשות? הוא לא יכול... לא, אני בסדר, אני רק אומר שזה מצב של שחקן כמו עם משחק ראש טוב. בוא נראה, נחמיאס גם עם משחק טוב ראש. הנה הקבעה, הכדור הזה יוצא חוץ. לזכותה של קריית שמונה, שרידן עדיין מקבל את הטיפול מחוץ לתחומי המגרש. אני יודע שאולי הוא בודק אם לא שברת לסת. שרידן רוצה לחזור. עוזר שרידן, שוב אנחנו עם 11 מול 11 וכבר כדור לעברו, כדור קשה. וולדנברג נדחף שם ויש את הנה עבירה. אז בכל זאת קובי רפואה כנראה יעשה חילוף עוד לפני ההפסקה. חילוף שרידן על הדשא, עטף עוד מכה בראש, מה רוצים ממנו? איקל, ספר לי על החילוף. כן, אז שקר, ראיתם אותו נפצע לפני מספר דקות, ככל הנראה בשריר התאומים, מבקש לבצע את החילוף. עומר לקר יהיה זה שייכנס במקומו. הייתה התלבטות לקובי רפואה עוד לפני המשחק אם לתת ללקר או להחזיר אותו להרכב ולהוריד את שקר לספסל. לקר הוא ייכנס כמובן במקומו של ג'יימס, רק מתחת לשרידן ג'יימס יעבור לאגף. תודה איגל. אז הנה החילוף, שלומו, חילוף כפוי בגלל פציעה של שקר, אבל הזכרת ואני מצטרף לדבריך, עומר לקר הוא אחד השחקנים הטובים של קריית שמונה בעונה הזו. כן, הוא ישחק בקישור כמו שאיגל אמר לנו. מוחמד שקר בחוץ, עומר לקר במקומו. שערים יש העונה לעומר לקר, שפתח העונה ברוב המשחקים בהרכב הראשון, ב-12 מתוך 16 משחקים בהם הוא שותף. הוא היה מצוין, נכון? בין 21, כבר עונה רביעית שלו בקבוצת הבוגרים, עומר לקר, הדור הצעיר והמוכשר של איזי שירצקי. מתקרבים לסיום המחצית הראשונה, עוד 10 דקות נותרו לנו וזה עדיין 1-0 לחדרה והשער של האיש הזה אבו פני. כדור טוב לקורפניה, קורפניה ימינה ללוסיו. לבבידי פתח לו, הנה הוא מקבל, הגיע לבבידי ושם לידיים של עמוס. סמואל בראון ממהר שמאלה למורגן. דני הופה, הופה, האם הדני שלח שם מכה לפרצופו של מנשה זלקה, הקפטן של הפועל חדרה על הדשא? האם השופט שמיר לוי יצטרך את עזרת עבר במקרה הזה? בואו נראה.
יד לפרצוף יש שם, יותר בניסיון לנער אותו מעליו, אבל לא רואה שזה כרטיס אדום. מה אתה אומר, שלמה? תשמע, יש שופטים שמוצאים אדום גם את זה. אין פה מהלך טבעי של היד. אתה רואה, היד מונפת ללא שום קשר למעלה, לפנים שלו. הנה עוד מבט, שימו לב, יד שמאל. ראית? כן, נפילה של זלקה. אוקיי, זה תיאטרלי, אוקיי, זה קצת תיאטרלי. אבל הייתה נפת יד לא מכירים את המשחק. רגע, לוי עדיין לא מאשר לחדש את המשחק. עכשיו כן. לא הולך לראות את האירוע הזה במסך. שרידן עולה לכדור, מורגן ריאן בתוך הרחבה, אבל הכדור לא באזור בכלל, נשאר של חדרה. שוב הזדמנות עבורכם הקהל לבחור את הקבוצה השולטת, אחד מכם עסקי בשובה מתנה. Bad Boys for Life, Will Smith, Martin Lawrence, בחורים רעים לתמיד בקולנוע. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. מתלבטים לאיזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. בשבוע שעבר דיברתי על הסלומון, על הקשר הדפסיבי של הפועל חדרה. גם היום עמיחי מוצא חן בעיניי, שחקן חזק מאוד, הוא משחק ראש נהדר, הוא למעשה משחק את האחורי לבד, כי אבו פאני רץ יותר קדימה וגם קומפניה רץ יותר קדימה. מי שנשאר במרכז המגרש האחורי ממש זה סלומון, והוא עושה עבודה מצוינת. ממושמעת שקשה מאוד לנצח אותה, קשה מאוד לשחק נגדה, וזה לא במקרה הם נמצאים שם שהם נמצאים בחלק העליון של הטבלה. בדיוק כך, רק אני הייתי מצפה חדרה תמשיך לשחק כך, היא תהיה שנה שנייה ברציפות בשישייה הראשונה, ואם היא גם מנצחת היום, אני מצפה ממימר המאמן שייתן קצת ביטחון יותר מהעמדה של מאמן ויגיד, אנחנו רצים בחלק העליון, רצים לפלייאוף העליון, אותו צריך להתבייש ולהגיד כל פעם אנחנו מסתכלים על הקו האחורי, לראות מה יש למטה כל למעלה. זיקי חוטף את הכדור ומתחיל בסללום שלו, חייב לשחרר ימינה לעבר לבביגי, זה מה שהוא עושה. מהלך טוב של זיקי. בשקט, עושה עבודה נהדרת במרכז ההגנה, איך הוא בנוי לתרפיות, גבוה, משחק ראש מצוין, יופי של פנם, הוא הולך ומתפתח שם. יותר מדי לאט, יותר מדי איתי, ככה לא משחקת קבוצה שרוצה להשוות. חייבת בקריית שמונה להעביר להילוך יותר גבוה ולשחק קצת יותר מהר, ולהשתדל להעביר את הכובד המשחק לחלק ההתקפי, ולא להעביר זמן במסירות סרק בחלק האחורי שלה. חייבת לרוץ יותר מהר קדימה ולהעביר יותר כוחות בכדי להגיע לאיום ממשי, כי בסך הכל אחרי פתיחה הטובה שלה היא ירדה וכמעט ולא הגיעה לשום מצב אחרי שתקעת השעה. בן סער ישבה ל1-1, אבל רעננה שוב עולה ליתרון 2-1. סניר שוקר הוא האיש שמעלה אותה, והפועל רעננה קרובה לניצחון על הפועל.
הפועל באר שבע, ואם זה יקרה, הפועל באר שבע תפסיד במשחק הבכורה של יוסי אבוקסיס שלמה, וחדרה תנצח. 4 נקודות בלבד יפרידו בין באר שבע לחדרה, 29 לעומת 25. מה תגיד על זה? מה לדבר? יוסי, מי ציפה לדבר כזה? קבוצה אחרונה בטבלה מנצחת את באר שבע? חכה, אתם מאכזרים, אבל גם לא תיקח נקודות. זיו מורגן עם הכדור, קופניה עכשיו, הנה המתפרצת של הפועל חדרה, הכדור לעבר אבו פאני, 2:30 לסיום המחצית הראשונה. אבו פאני עם הכדור, לא מוסר מדויק, לקה ומחלץ, וקריית שמונה תנסה לצאת קדימה. שיידן לא מגיע אל הכדור. שלו לשיחה צפופה, כי יצטרכו להשתפר במחצית השנייה אם הם לא רוצים להפסיד. אז עד שאבו פאני יקום על הרגליים, נשאל אתכם שוב מהקבוצה השולטת במשחק, שתפו אותנו בפייסבוק של ערוץ הספורט ותזכו בשובר מתנת. מזמינים וצורכים מקוינס בכל משלוח. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. שלמות זה גול ניצחון בדקה ה-96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. שתי דקות תוספת זמן, מתחילות עכשיו, עוד כדור לא טוב של רבח לעבר סיקרי. מורגן עם הכדור. ריאן. הכניסות שלו מצד שמאל, עם רגל ימין פנימה, הם מאוד מסוגלות. יש שם השחקנים לקריית שמונה ברחבה, הרחקה שם. לא טובה, יש טענה לנגיעת יד מצידו של שרידן. לוי אומר להמשיך. רק רגע, אומר סניר לוי. נראה אם יש אמת בטענה. לא, שום דבר, ולוי אומר להמשיך. עוד ניסיון שם של קריית שמונה. הוא יוצא החוצה. דקה לסיום תוספת הזמן. מבחינת הקבוצה המקומית, קריית שמונה, אין ספק שהם לא ציפו לרדת פה במגרש הביתי שלה עם פיגור של 1-0 כבר במחצית הראשונה. יש אומנם עוד 45 דקות, זה הרבה זמן בכדורגל, יש להם הרבה זמן גם להפוך את המשחק ואולי גם לנצח אותו, אבל לא כמו שהיא משחקת מהספירת השער. אני הייתי מצפה לראות. מזכיר לך שלוים שקריית שמונה היא הקבוצה שהפסידה הכי הרבה משחקים העונה בליגה, אתה יודע את זה? 10 הפסדים יש לה כבר.
ואנחנו רק במחזור ה-17. אנחנו מדברים יש להם 10 הפסדים ב-17 מחזורים, אנחנו במחזור ה-18. אנחנו מדברים רק על התקופה האחרונה של 5 משחקים, שמנצחת ב-3 ומסיימת 1 בטקו. לא ככה הם חשבו לגמור לעשות את המשחק הזה. אבל המשחק רק מגיע למחציתו, סיום המחצית הראשונה, זה שעושה את ההבדל. לקישור מצד ימין. בואו נראה. אז ברכות לפוסטר על הופעתו הראשונה בליגה שלנו. עכשיו זה סופר סופר התקפי קובי רפואה משחק. הנה עדני. לא עדני, החדש, פוסטר. פוסטר, כן. עם הכדור, מספר 7. כדור טוב לעדני. אוי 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 אוי. זה אולי סימן, אולי סימן. בואו נשמע קצת מיקל שייתן לנו קצת עוד פרטים על הבחור החדש שהגיע לקריית שמונה. כן, אז מליק פוסטר בעצם חותם בקריית שמונה כבר לפני חודש, חיכו לחלון העברות כמובן כדי לשתף אותו במשחקים, מרוצים לו באימונים, שחקן זזיתי, דינמי, צדק, שלומו, ג'יימס אדני עובר לשחק מתחת לקיליאן שרידן, באגף אחד ישחק פוסטר, באגף שני ריאן, ראיתם את קובי רפואה גם במהלך הרעיון במחצית, עצבנים מאוד במחצית, צועק על השחקנים שלו, רוצה לראות מהם קצת יותר, שואל את סמואל בראון בעיקר, איפה אתה במשחק? אתה לא נוגע כמעט בכדור, אתה ממש לא מורגש. עכשיו הוא ולקאו יצטרכו לעשות את העבודה ההגנתית שארבעה שחקני התקפה קבע ינסו להחזיר את קריית שמונה למשחק. מצד שני שרון מימר מבקש מהשחקנים שלו לנסות להניע את הכדור, להיזהר ביציאות קדימה, להיות מרוכזים, לנסות לעקוץ עם השני. עכשיו הוא אומר לשחקנים שלו, קובי שולח הרבה מאוד שחקנים קדימה, זה הזמן לתת את השער השני. די יגאל, בוא נראה, בוא נראה. דיבור יפה מאוד של יגאל. בינתיים, באמת, יש דיבור בג'מייקה על הבחור הזה פוסטר. אתה יודע, הסיפור הזה של מסי הג'מייקני זה לא משהו שאנחנו המצאנו, זה משהו שהוא בא איתו מהבית, ויש שם באמת דיבור מאוד חיובי על השחקן הזה. נראה מה הוא מצליח כבר היום לתרום לקריית שמונה שרוצה להימנע מהפסד 11 העונה. זה באמת יותר מדי הפסדים. בראון, על השופט, אבל בחוקה החדשה, שופט מפריע, עוצר את המשחק ומחזיר את הכדור לקבוצה ששלטה במשחק. זה, אתה יודע מה, השינוי הזה נכון, מצודק, חיובי מאוד. נכון. תחשוב רגע שבכדור הזה, כדור מגיע לשחקן של חדרה ועושים צ'אר, זה למה צריך להיות, למה? 100% צודק, תחזיר את הכדור חזרה, מעד שהגיע הכדור. אבל אף אחד לא נמצא שם. רבידי מרחיק לאבו פני. אבו פני עובר יפה מאוד את רוגל, משחרר את זה לזיקרי, אבל נראה טובה שם. יפה מאוד הקאו מנסה לעבור, אבל אני נוצר אותו, ועכשיו ג'יימס אדני שמאלה לריאן. הנה ישמעיל ריאן, כדור טוב, פוסטר מאבד את זה. שוב אבו פני. אבא בידי. קצב טוב המחצית השנייה. כן, התחיל מצוין. מהיר מאוד. גם משחק טוב. כן, כן. בוא נראה. בוא נראה כמה זמן זה יימשך ככה. וג'ידה. זלקה. יש
אסנסיו, זיקרי, ריאן בנגיעה, שרידן מחליק את זה יפה לידני. הנה התקפה של קריית שמונה, פוסטר מנסה להיכנס פנימה, הוא נופל, אבל אין שריקה לעבירה על מליק פוסטר, שעושה רושם של שחקן מאוד מאוד מהיר, מאוד מהיר. הנה ג'יימס אדני, מכנסת הכדור, הוא החליק, לא הייתה עבירה. נכון, נכון. סולומון דניאל נפצע שם, אבל גם הוא על הרגליים, אפשר להמשיך. אומר עדיין לא עשה אף חילוף, רפואה כבר עשה שניים. טוב, הוא מוביל את המשחק, רפואה בפיגור, הוא חייב לעשות את הרשימה האלה. אני אומר לך עוד פעם, הפועל חדרה, היא מנצחת דרך הגנה, בשבועות האחרונים ממש דרך הגנה. לא סופגת. היא ממש משחקת נכון מאוד בהגנה, ואני ממש מתרשם מהמשחק, מהמשחק שלה, בעיקר משלושת הבלמים. ריאן, יש פה עבירה של אבבידי. אין שם זה מזלוק קטן מול שרון מימר, אבל אין לו בחצי ביד ואפשר להמשיך. לוסיו, כאן חוטף, ריחה שם של לוסיו על זיו מורגן. אם הוא דרך בכוונה, תן לו כרטיס. אם הוא דרך עליו בכוונה. של כדור, מליק פוסטר, עדיין פוסטר למסור עם העקב, אבל לא ראה שם את גולדנברג, נותן את זה ללוסיו. לוסיו מקפיץ את זה קדימה לעבר זיקרי, זה מסוכן. נחמיאס לא ייתן לו. חילוץ יפה של עידן נחמיאס, הקפטן של קריית שמונה, הוא גם יוצא יפה קדימה, שהוא פוסטר ושרידן. מה עושה קיליאן שרידן? נאבד. אין דבר, צודק 100%, צודק 100%. עבירה נגד לוסיו. נקאו. הוא נגע לו גבוה. אפשר אומר להמשיך, ריאן. הייתה פה יד, הייתה פה יד. בני מאבד את זה, אבל ראון מחלץ, ושוב קריית שמונה בהתקפה. דיניס. מה אתה עושה? מה אתה עושה? פוסטר נוגח אחורה. חסן מרחיק, רופניה שם. דרה מתקשה לצאת קדימה, ולוסי עושה פה עבירה ברורה על סמואל בראון. חופשי לזכות. חדרה לא במשחק בדקות של המחצית השנייה, בשליטה מוחלטת של קריית שמונה. לא ראינו ביתה לשער, לא ראינו שולטת, נכנסת תוך הרחבה, מגיעה למצבים, אבל ללא סיכון ממשי של השער, וזה לא טוב. אסמאעיל ריאן עם הכדור הנייח לזכותה של קריית שמונה. מי שחתום על הצמד בטדי בשבוע שעבר. הנה הכדור שלו הולך פנימה. נחמיאס פעם אחת. דני ינסה להגיע אל הכדור. מוריד אותו שוב לריאן. לרחוק. איזה לחץ על שער אחד מהמשחק. כמה שחקנים בתוך הרחבה של ג'ידה. בראון עכשיו ינסה מרחוק.
מרוויח קרן. כדור פוגע בדרך באחד משחקני ההגנה של חדרה. אפשר להגיד שקריית שמונה מפעילה לחץ עכשיו על השער של אוסטין אג'י. ריאן יקביע את הקר. 10 דקות במחצית השנייה. 1-0. היה פה על חדרה. כאן במחזור ה-18 של ליגת הבורסה לניירות ערך. הנה הקרן שעולה. גולדנברג מרחיק. פאני ינסה, שם שחקן של קריית שמונה שרוע על הדשא, זהו מורגן, אבל השופט אומר, אני אמשיך, עוד קרן לקריית שמונה. חבריה, אני הבאת את זה עם רגל ימין, עם צד שמאל, עושה את הכדור פנימה. בוא נראה מה קרה לזיו מורגן שם בעלייה לכדור הזה. לא הייתה אווירה, הוא פשוט נחת לא טוב, אבל הוא כבר על הרגליים ואפשר להמשיך. קרן, שוב ישמעיל ריאן ליד הכדור. אני מרגיש שקריית שמונה מסוגלת להשיג כאן את שער השוויון בדקות האחרונות, היא לוחצת. הנה הכדור עולה. פניה נמצא שם כדי לשלוח קדימה את גולדנברג. הנה המתפרצת של חדרה, עבירה של פוסטר שיקבל את הצהוב הראשון שלו. משחק הראשון, צהוב הראשון, אולי הוא גם יעשה את הגול הראשון. נדע. המצב הראשון של קריית שמונה הוא המחליף מליק פוסטר. זלקה ישחרר את הכדור הנייח לעבר לוסיו. מי זולה איתו? קיבל מכה. לא סתם קיבל, גם יהיה פה עוד כרטיס צהוב. סולומון דניאל עלה עם היד כשהוא ראה שהוא לא מגיע לכדור עם הראש. הוא פשוט הכניס אצבע בעין של הקאו. עוד מצעב חדרה. לכדור אחד טוב, אבל זה לא קורה היום. ועכשיו אבו פאני, וכשחדרה עם אבו פאני זה תמיד מסוכן, מחפש את לוסיו, אבל הכדור שלו קצת חזק מדי. מורגן
פוסטר, וואו, איזה יופי, מעקב, הצליח למסור את זה לג'יימס אדני, ממשיך את זה לריאן, שקריית שמונה משחקת מהר, פשוט תענוג לראות אותה. שוב בראון, זה לא קורה מספיק. זה לא קורה מספיק. דיניס, ריאן. יוסיף מורגן, לריאן, מאוד נייד, ישראל ריאן. נסה להכניס את זה פנימה לתוך הרחבה. ג'יימס אדני עדיין עם הכדור ו... אין אף אחד מצד שני. כדור חזק שיגיע לדיניז, עדיין ההתקפה של קריית שמונה לא מסתיימת. דיניז מול גולדנברג, וזאת תהיה קריית. תראה כמה קרונות קרונות היו מבחינת המסגרת המחצית השנייה. זה מראה לך על השליטה האבסולוטית. כן, לימר נראה מודאג, בצדק, הקבוצה שלו לא חזרה טוב למחצית השנייה. 6-1 בקרנות עד עכשיו במשחק הזה, אבל זה לא ינחם את קריית שמונה לנצח בסטטיסטיקת הקרנות. היא רוצה להשוות את התוצאה ולהימנע כאן מהפסד בית. לא עובר את השחקן הראשון, כל כך קצר. פוסטר, עדיין מליק פוסטר, הנה עומר לקאו, הולך על ביתה כל כך חלשה. איי, איי, איי. תשמע, זה היה טווח שצריך לבעוט ממנו, אבל לא ככה. מי הקבוצה השולטת? עוד הזדמנות עבורכם, הקהל בבית, לבחור אחד מכם יזכה בשובר. בספורט אנחנו לא מבינים, בגיוס אשראי לעסקים אנחנו המומחים. פוזישן קפיטל. שני זוגות משקפי ראייה עם עדשות פרו אופטי כבר במאות שקלים. Bad Boys for Life. Will Smith. מרטין לורנס. בחורים רעים לתמיד בקולנוע. מי מנצח? אלקטרה מנצח. עוד התקפה של קריית שמונה קדימה למרקוס דיניז, לקאו רץ קדימה, דיניז לפוסטר, בראון, שוב מליק פוסטר, ג'יימס אדני שמאלה לאיסמאעיל ריאן, מבקש ממורגן לעשות העקיפה, הנה הגבהה, והכדור הזה יוצא לקרן נוספת, השביעית של קריית שמונה. הם משחקים טוב, ימשיכו, יצליחו להשוות. 17 דקות, שליטה מוחלטת של קריית שמונה במשחק. אני לא ראיתי הרבה זמן משחק חד צדדי כמו המשחק ברגעים האלה של שחק בו בקריית שמונה, ובכל אופן, הקבוצה הטובה יותר לא מצליחה להגיע שם, וזה כמו שאני חוזר עוד פעם, רק בזכות הגנה האיתנה הזאת של הפועל חדרה. יש להם עוד חצי שעה, הנה הקרן, מה יהיה עם הקרנות? לא אכלו היום? אף קרן לא עובר את השחקן הראשון, אתה מבין? אז מה עולים כל הבלמים וכל השחקנים הגבוהים מגוח עם הכדורים לא מגיעים? קובי רפואה צריך לעבוד איתם על הנושא הזה של הביתות הראשון. קבוצות שלא מנצלות בדרך כלל גם מפסידות את המשחקים האלה. קבוצה שלא יודעת תרצל מצבים נייחים, היום מצבים נייחים במשחקים. מצחך חשוב מאוד שצריך לדעת לנצל אותם. דוד דוהר קדימה, הנה יציאה של חדרה, האם תהיה פה הקיצה? עדיין לבבידי מחפש את לוסיו, לוסיו נמצא שם אבל לא מגיע אל הכדור הראשון שבעט אבו פני. אבו פני על הדשא, הוא נפצע שם במהלך הניסיון בעיטה שלו. ג'ידה וסולומון דניאל, לא רואים שאבו פני שרוע על הדשא? למה הם לא מוציאים את הכדור החוצה? לא. הנה עכשיו הם מוציאים. בוא נראה מה קרה למוחמד אבו פני. תראה לו בידי פה, איזה פריצה נהדרת, הוא כמסע את הכדור נכון ויפה. ואף על פי שהוא רוסי, אז הכדור את הכדור הרחוק יותר. אבל התקפה הייתה טובה. לא ראיתי מגע בינו לבין השחקן שעמד מולו, אבל אבו פני שם על הדשא.
עוד מבט לפריצה הנהדרת של דיה לבבידי. אין מגע, הוא פשוט לא הגיע נכון לכדור, אבל אין מגע עם שחקן יריב שבגינה הוא נפל. מתושש באורח פלא מוחמד אבו פאני, כובש השער היחיד עד עכשיו. יכול להיות שהוא מוצב היה כשהוא לא יצא לבקד השני. 25 דקות לסיום ההתמודדות, 1-0 בזכות האורחים מחדרה. קריית שמונה היא הקבוצה שהפסידה הכי הרבה פעמים העונה, אמרנו כבר, היא גם הקבוצה שסיימה הכי מעט פעמים בטקו, יש לה רק שתי תוצאות טקו העונה. היא מאוד רוצה את הטקו השלישי כרגע. חסן הוא שוב עוצר די בקלות את קיליאן שרידן, לא מהווה סכנה. מיאס ניס עיבוד כדור של ג'יימס אדני רואי זיקרי עכשיו שמשתחרר מהשומר שלו, עדיין זיקרי עם הכדור. אבו פאני מימינו, הקפל את זה נהדר, אבו פאני יוציא את הרוחב ללוסיו וזה כמעט 2-0, הצלה נהדרת של רמוס. תשמע, זו הייתה אחת המתפרצות היפות שראיתי העונה בליגה. גדאמוס יציב פה שער בטוח, אבל איזו התקפה נהדרת של הפועל חדרה. אתה יודע, הפועל קריית שמונה שולטת וכאילו מאיימת ולוחצת, אבל בסוף ההתקפות המסוכנות יותר הם של חדרה. התקפה אחת עד עכשיו, בסדר, התקפה אחת, אחת של גול ואחת כמעט עוד גול. בסופו של דבר אתה לימדת אותי שהמשחק הזה כל מטרתו הוא הפקעת שערים שלהם, ובסוף חדרה היא זו שיודעת להפקיע יותר גולים. היא עכשיו עם הארבע נגד שלוש והיא הביאה את הכדור נכון מאוד לבוא של לוסיו. הנגיחה של לוסיו גם הייתה טובה, אבל הצירה של עמוס הייתה עוד יותר טובה. וזיקרי התחיל ליופי של התקפה ויצא במסר מצוין גם לאבו פאני, והקרן הזאת הדרה לא מנצלת אותה, הכדור מורחק. אתה מפקיע עכשיו את השאר, אתה גומר את המשחק 2-0, זה היה נגמר הסיפור של קריית שמונה. ידיים משאירה לתקווה, יש עוד 20 דקות קצת יותר עם התוספת 25 נחמיאס ומורגן פאני, זיקרי. זיקרי מתעורר בדקות האחרונות, קריית שמונה צריכה לשים עליו עין. שרידן לפוסטר, דיניס, עבירה של קופניה מותרת כל כך. אבל
מיכאל ריאן, האיש שאחראי על הכדורים הנייחים. מחמיאס נוגח פעם אחת. ראון עכשיו מניח את זה לריאן. עוד כדור טוב שלו. הנה ההזדמנות של נחמיאס, אבל אין שם עוצמה בנגיחה. רצה להוריד לשרגן. לא הצליח לעשות את זה. רצה לתת לו את הכדור. שרגן היה חופשי לגמרי. עשרים דקות לסיום. אתם שוב מוזמנים לבחור את הקבוצה השולטת. אחד מכם יזכה בשובר מתנה. הוא עושה במגרש, שמישהו ייקח אחריות. רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. בואו להיות מהנדסים, לא רובוטים. 17 בינואר, יום פתוח במכללת אפק להנדסה בתל אביב. בלונה, have fun. מי ששולט במגרש, מנצח. Any time, any place, tally run. חצי הזדמנות נוספת עבור קריית שמונה, מסתיימת בידיים הבטוחות של אוסטין אצ'יטה. אתה יודע מה, רק לפעם אחת לא עמדתי במבחן אפילו, שום ביתה לא נראתה למסגרת שלו. אתה מבין, הכל כדורי סרק, בלי התקפה ממשית לשער. פוסטר, מוריד טוב לבראון, בראון הולך על ביתה, וגם זה לא עובר. לוסיו עכשיו. וסולומון דניאל, ועבירה של לוסיו. את הצגות שלו, מה זה הדברים האלה? גם לוסיו נכנס לרשימת המוצבים. מה הוא עשה? זה עבירה? שופט היה יותר קרוב, בוא ניתן לו את הקרדיט על השריקה הזאת. סתם. זהו. סך הכל עושה עבודה טובה. הוא לא שחקן שהוא לא מבצע עבירות, הוא מבצע הרבה עבירות במשחק. הוא יודע, הוא מספיק מתוקם לעשות את זה בקטנות כאלה, שקשה לו לראות את זה. עוד כדור נייח לזכות קריית שמונה. רחוק מדי לבית השער עוד שם. בראון. הנה הזדמנות. ג'יימס אדני. עם הכדור. מצליח להגביע. וסולומון דניאל מרחיק לקרן. בכמה? 8-9 קרנות? כן. לא מנוצלות. אף קרן לא נוצלה בצורה ממשית להפקעת שעה. הכל רבעי נגיחות כאלה, אתה יודע. כדורים שלא עוברים את השחקן הראשון בכלל. ראיתם? אף כדור לא עובר את הראשון. לא יומן. זה משהו לא מדהים. לא מבין את זה. אף שחקן שקריית שמונה שם בקצר. אתם רואים שהביתה לא מגיעה. תעמוד שחקן אחד לפני השחקן היריב. אולי אתה תגיע לכדור, תוכל להקפיץ אותו. לקאו. איניס בצד ימין, הכדור לא יגיע אליו. זיקרי מוריד לאבו פאני. גולדנברג. אני אומר השופט, כדור חוץ לקריית שמונה. רבע שעה לסיום ההתמודדות. קבוצה שיורדת ככה להגנה כמו פועל חדרה במשך 45 דקות ומצליחה לשמור על התוצאה, אני אגיד לך. קבוצה כזאת מגיעה בדרך כלל להפסיד את המשחק. כשאתה יורד להגנה כל כך הרבה זמן,
לשחק במשחק הגנה, לשחק ממש, תראה כמה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בוא נראה אם קריית שמונה תעניש אותם, בוא נראה, בוא נראה. בראון שם מסתובב כמו סביבון, אבל חדרה עכשיו יוצאת קדימה, היא תהיה קופניה. סבירה מצוינת של נחמיאס. נו, מהר תשחק, אתה תראה כמה לאט, הם צריכים לשחק יותר מהם. פוסטר. לא מדויק. קוקבניה. לבבידי. זו ארוך לעבר זיקרי. יצר אצל דהן. זה עובדה טובה מאוד, דהן. אתה יודע, יפה מאוד, שקט, רגוע. פוסטר. יחס מימר יעשה את החילוף הראשון שלו. ספר לי על החילוף הראשון, אברמוב שם, אני רואה. כן, אז גלעד אברמוב הוא זה שייכנס, מי שמיועד לצאת הוא רועי זיקרי, עדיין לא רואה את שלט החילוף, למרות שכבר עובר לפני מספר דקות, שהוא זה שצפוי לצאת. עכשיו מסיים לזיקרי לצאת, יעשה את הדרך לאט לאט, החוצה גלעד אברמוב ייכנס לקישור, מה שעושה עכשיו שרונים בן זה מעבה את חוליית הקישור, עוברים מסק מ-532 למין 541, מבקש מגלעד אברמוב להיות ערני, מתי שאפשר לצאת להתקפות מתפרצות, לא לנסות להחזיק יותר מדי זמן את הכדור, למהר ולהעביר את הכדור לכיוונם של קוגבניה ולוסיו. לא מקבל את החילוף הזה, בשום פנים ואופן, אתה לוקח את השחקן הכי מסוכן שלך, הכי טוב בהתקפה, ואתה מוציא אותו ב-1-0, מה אתה אומר לשחקנים שלך? אני רוצה לגנוב את הניצחון הזה. אחד שמשחק בשביל לגנוב משחק, צריך להפסיד את המשחק. מה? הוא לא יכול להוציא את קוגבניה אם הוא רוצה להכניס את אברמוב? כן. למה הוא להוציא את החלוץ הכי טוב שלך? הוא גם יודע להחזיק כדור. מחזיק כדור, מסוכן, הוא קוראים למטרד קבוע להגנה של היריב. רועי קהת מעלה את מכבי נתניה ל-1-0 מול מכבי חיפה. שבת של הפתעות. אחרי שרעננה האחרונה ניצחה את באר שבע. מוקדם יותר הערב, 2-1. פוסטר. לדיניז. יש שני כדורים על המגרש. לא יאומן. לקאו, היית בעד כדור אחד החוצה ועם השני המשיך. זריז. דיניז מקביע, ריאן מנסה, אני לא יודע אם השופט לא היה צריך לעצור את המשחק אם יש כזאת אנדרלה מוסיה מבחינת כדורים. הנה ההזדמנות למליק פוסטר. אוי, איפה הכדור, איפה השאר, פלש מאוד. מי הקבוצה השולטת? עוד הזדמנות עבורכם הקהל בבית לבחור, אחד מכם יזכה בשובר מתנ"ס. שלמות זה גול ניצחון בדקה 96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. לקוחות אמריקן אקספרס צוברים נקודות שהופכות להטבות לחברות תעופה ומלונות בארץ ובעולם. כל מכונית שתרצו, 499 שקלים. כוכבית 3006. פולו רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. בן שמעון נכנס מגן תמורת מגן, אמיר בן שמעון הוא האיש שמחליף את זיו מורגן, מגן שמאלי נכנס, מגן שמאלי יוצא, זה החילוף השלישי והאחרון של קובי רפואה שמתקרב למחזור ה-11 שלו. אליאל פרץ מקבל את ההוראות לקראת חזרתו למגרשים אחרי הדרות ממושכת. גולדנברג שרוע שם על הדשא. שלושה שערים בשישה משחקים, זה המאזן של אליאל פרץ העונה. פרץ לא שיחק שלושה חודשים שלהם. תקופת זמן ארוכה מאוד, הוא היה משחקני המפתח הבולטים ביותר של הפועל חדרה. סיבוב שלם הוא לא שיחק, מה-0-0 מול מכבי תל אביב, ומי תהיה היריבה הבאה של חדרה בשבת הבאה? אותה מכבי תל אביב. בדיוק סיבוב שלם, אליאל פרץ מחמיץ, כשהוא בריא, הוא
אחד השחקנים היותר טובים ומשפיעים שיש לשרון מימר בסגל. אכן. תכניס אותו, וואט, תכניס אותו, וואט. לא, לא, תכניס אותו, וואט, סגל. איך הוא יודע? תגיד לו. לוסי עולה לכדור. מוכר. טוב, בינתיים מתקנים אותנו שהוואר פסל את השער של רועי קהת. פיניז עם הכדור. פוסטר. גיא מליק פוסטר. הוא שמאלה לריאן, בן שמעון עושה את העקיפה, ריאן מחליט להגביע, אבל זה אימון שעורים לאוסטין אג'ידן, וסמוך עליו, הוא ישכב על הכדור עכשיו עוד איזה דקה. הוא נמצא מה... אה, הוא עייף. אה, אם הוא עייף, הוא לא נפל אפילו פעם אחת היום. לא מצליחה לממש את היתרון שיש לה במחצית השנייה לשער שוויון. ריאן ללקאו, סמואל בראון, מרקוס דיניס מחזיר לבראון, בן שמעון לבד בצד שמאל, הכדור הולך אליו בנגיעה טובה לריאן. הנה ההזדמנות של קריית שמונה. אג'ידה, לא יומן. איזה פספוס גדול, בן שמעון, בן שמעון היה לו מצב, היה לו עכשיו מצב לשער לבן שמעון, כדור נפל לו, תסתכל, נופל לבן שמעון על הרגל עכשיו, ראית הבועל, תוריד את הגוף טבעת. הוא בא בטענה אחרי זה, לא הבנתי, הנה החילוף הבא, כובש השער, מוחמד אבו פאני מפנה את מקומו לאליאל פרץ. אבו פאני הוא האיש של הפועל חדרה כבר שלושה מחזורים ברציפות, הוא חתום על 7 נקודות, הבחור הזה שמגיע ממכבי חיפה, פשוט רכש נפלא. וגם האיש שמחליף אותו הוא רכש נפלא, אליאל פרץ. 3 שערים ב6 משחקים עד עכשיו, זאת ההופעה השביעית שלו, הוא חוזר מהדרות של 3 חודשים. יגאל, אני רואה שם הרבה אקשן סביב הספסל של מימר, דווח לי מה קורה. כן, אז הספסל של חדרה כעס מאוד על העובדה שחגי גולדנברג היה משהו כמו דקה, דקה וחצי מחוץ למגרש, בזמן שהמשחק מסופק, ביקשו מסניר לוי להכניס אותו. אנשים מהספסל של חדרה צועקים לכיוונו של השופט סניר לוי, זו בושה וחורפה. הוא ניגש לעבר מנהל הקבוצה איציק טפירו, שולף לעבר כרטיס אדום, ואומר, פעם שאתה פותח את הפה זה כרטיס אדום. כדור אצל ריאן ללקאו, מחזיר לריאן, כדור של קריית שמונה. שים לב שלמה, אנחנו כבר בעיצומה של הדקה 84. כן, היא עכשיו מחפשת אולי דקו, אולי נקודה, תהיה מושרת עם נקודה, ובסך הכל היא גם לא מגיעה למצבים עם השליטה הפנטסטית שלה במשחק. אבל עוד פעם, זה לא נגמר, חכה. הנה ג'יימס אדני. לא, לא כדור כזה. רע מאוד, רע מאוד. חיפש את פוסטר ולא מצא, אבל עדיין הזדמנות לקריית שמונה. ג'יימס אדני, שחקן מפתח בקבוצה הזאת. גם היום הוא במשחק חלש מאוד. לא מדייק, המון איבודי כדור. בן שמעון, כדור חוץ. וכל פעם כשיש חוץ, נזרקים עוד ועוד כדורים פנימה. עדני
שוב עבודת הגנה נפלאה של סולומון דניאל, פשוט כוכב. שחקן שעושה עבודה שקטה ובטוחה בקישור האחורי של הפועל חדרה, תענוג לראות אותו. אני חייב לציין שסלומון, שהוא היה אחד מהשחקנים שלחצו על גוטמן ג'וניור להכניס אותו להרכב, אני חושב ש... שהוא שחקן. אני חושב ששחקן כזה אפשר היה לתת לו, וגם גוטמן היה יכול לתת לו ולסמוך עליו, כי הוא עושה עבודה נהדרת בהגנה. שרידן עם הכדור. פוסטר. אם הוא עוזב את זה, זה קרן. לא, הוא הוציא לאוט. יפה. כדור חוץ. פוקוס בדקות האחרונות. טוב, הם גם בלחץ, הם מבינים שמותרו להם 4-5 דקות למשחק, והתוצאה היא עדיין בזכותה של חדרה, הם מבינים שהמשחק הזה הולך לחמוק להם מהידיים, דווקא במחצית אולי, אני לא יודע אם היא הכי טובה, אבל באחת המחציות אולי הטובות של קריית שמונה, בעונה הנוכחית היא לא מצליחה להבקיע שער. יוצאת למשחק חוץ קשה מאוד בשבת הבאה מול אשדוד שהפסידה היום להפועל חיפה. הנה לוסיו. האם חדרה סוגרת עניין עם שער שני? לוסיו מאבד את הכדור הזה לדהן. עכשיו דיניס ממהר ללקאו. קריית שמונה רצה קדימה מהר. ראונד הגיעה לדיניס. האם קיליאן שרידן יקבל כדור אחד ראוי במשחק הזה? בן שמעון מחפש. הנה הכדור הרוחב של ריאן, נעצר אצל מי? כרגיל סולומון דניאל. בן שמעון, בראון נחזיר לו, זה בדיוק מה שהוא עושה. הנה הקפאה, כדור טוב. זה כדור טוב. הגיע לדיניז. והוא בועט את זה על גולדנברג. שמתמוטט לו שם על הדשא, נקווה שהוא בסדר. כדור חוץ לזכות קריית שמונה. מי הקבוצה השולטת במשחק? הזדמנות אחרונה עבורכם הקהל בבית לבחור. אחד מכם יזכה בשובר מתנה. Bad Boys for Life. Will Smith. Martin Lawrence. בחורים רעים לתמיד בקולנוע. Nothing Beats a Columbia Jacket. Mazda CX-30. ה-SUV המשפחתי היוקרתי החדש של מזדה. מצטרפים ומקבלים עד 1,500 שקלים הנחה בביטוח מקיף לרכב. פחות משתי דקות לפני שניכנס לתוספת זמן, כאן בקריית שמונה, הקבוצה של קובי רפואה בדרך להפסדה 11 העונה. לקאו ריאן מאבד, אבל זה עדיין בחיים. מאבדים את הכדור. ג'יימס אדני וקרישה מצוינת נוספת של מנשה זלקה. גם הקפטן הוותיק של חדרה עושה עבודה טובה. חילוף שלישי והאחרון של שרון מימר. ייכנס יאב גורפינקל, הוא יחליף את דידיה קוקבניה. זה חילוף שנגנוב עוד דקה שניים מהמשחק, זה שום משמעות,
ובסך הכל מה שקורה פה זה לא יכול לקרות כל משחק, למה לא מגיע להפועל חדרה פה לנצח את המשחק הזה, תסכים איתי, אבל עזבת רגל של קריית שמונה פגע בה היום עם כל השליטה שלה במשחק, היא לא הצליחה להבקיע שעה אחת וזה אומר את הכל. לקאו סוחב עד לדגל הקרן כדי למסור עוד כדור לג'יטה. חמש דקות תוספת זמן. חמש דקות זה המון זמן. כן, אבל אם לא עשו ב-90 דקות שער, למה שנאמין שבחמש דקות הם יעשו, למה? הכדור ישמעאל ריאן, זה כדור טוב לשרידן אבל הוא לא עושה איתו כלום. חלש מאוד שרידן הזה, כלום לא. שחקן טוב, חלוץ, תעצור לתוכה את הכדור, תסתובב, תנסה ליבות לשער. יש לו עוד הזדמנות. לקאו ריאן, זה לא נגמר. בן שמעון, עוד כמה שניות מתבזבזות להן, עוד שחקן נשכב על הדשא, חדרה עושה הכל כדי לחזור הביתה עם 3 נקודות. דקות לסיום תוספת הזמן, חדרה חוטפת. פרץ, אבא בידי שולח ללוסיו, יד נחיתה על הגב, לוסיו על הדשן, קריית שמונה ממשיכה. דיניז, מליק פורסטר מחזיר לדיניז, עובר יפה, הנה דיניז צריך להוציא רוחב, שרידן החוצה, לא יאומן. זה היה המצב הכי טוב שלהם, אבל גם זה הולך החוצה, וקריית שמונה לא מצליחה לנצל את המצב המצוין הזה שהיה לה. באמת הכל נכון הם עשו חוץ מלשים את הכדור ברשת של ג'ידה. זו הייתה התקפה הטובה ביותר של קריית שמונה במחצית השנייה. לרוע מזלו של שרידן הכדור נלקח החוצה, כי בכדור היה הולך למסגרת ישר. לוסיו בינתיים מקבל את הטיפול. היה עושה צדק עם המשחק הזה. כן, קריית שמונה במחצית הזו. לא מגיע לחדרה, עם צורת המשחק הזאת תנצח. אי אפשר ככה לשחק, לעשות התקפה וחצי בכל המשחק, תנצח. זה מה שהיא הולכת לעשות. זה מה שהיא עושה. זה מה שהיא עושה. 6-6. השבוע שעבר מול הפועל חיפה, הערב מול קריית שמונה. שני משחקים היא מסיימת עם רשת נקייה. הפתעה גמורה. והיא כרגע רחוקה בסך הכל 4 נקודות מהפועל באר שבע. מה תגיד על זה? מה תגיד? לא על זה, תגיד על הפועל באר שבע, לא עליהם. עליהם הם עושים דברים יפים מאוד, כל הכבוד להם. בעיה של באר שבע, שהיא מפסידה היום הקבוצה האחרונה בטבלה אחרי שמחליפה מאמן. זה מדהים ששני הניצחונות היחידים של הפועל רעננה העונה הם נגד ביתר ונגד באר שבע. קבוצה צמרת. יכול להיות שהליגה לא בשבילה שלנו. וקריית שמונה בעקבות הניצחון הזה של רעננה, וחכה, מחר עוד ישחקו 2 קבוצות נוספות שמתחת לקריית שמונה, כפר סבא ונס ציונה, שאחת מהן גם יכולה לעבור אותה אם היא תנצח. קריית שמונה עמוק בתחתית אם היא לא תצליח
להשוות בזמן שנותר. גם ג'ידה מקבל את הכרטיס הצהוב על פספוסי זמן בלתי נגמרים של חדרה. לוסיו תכף יחזור, הזמן עוד חצי דקה ייגמר, אבל הוא יוסיף לפחות עוד דקה מעבר לחמש שהוא סימן בתחילת תוספת הזמן. נכון? בוא נראה. אברמו מרחיק לאליאל פרץ. בראון, האם יקרה פה נס מבחינתה של קריית שמונה ויגיע שער שוויון בדקה ה-95, אפילו 6? הנה יש שם עבירה ויהיה להם עוד כדור חופשי, אולי ההזדמנות האחרונה במשחק בזכות השחקנים של קובי רפואה שרוצים כאן להימנע מהפסד 11 העונה. אף אחד לא יזכור את המשחקים הטובים נגד מכבי חיפה וביתר ירושלים בשבועיים האחרונים אם אתה מפסיד בסוף בבית להפועל חדרה. הנה הכדור שעולה פנימה, שרידן נוקח, אבל איפה הכדור ואיפה השער? וכנראה שנגזר על קריית שמונה לרשום פה הפסד ביתי. הפועל חדרה של שרון מימר מתבססת לה במקום החמישי עם 25 נקודות. מי המאמין? דן עם הכדור, שרי דניאל עולה, אבל גם סולומון דניאל עולה איתו. עכשיו לוסיו ילך לקרן, אני מניח יעשה הכל כדי אולי לחלץ עבירה, חילץ חוץ, השופט מציץ בשעונו ומיד הוא יסיים את המשחק הזה. אף אחד לא ייקח להפועל חדרה את הניצחון החשוב כל כך, זה יהיה הניצחון השני ברציפות והשישי העונה, שלישי בעידן מימר. לבבידי, פרץ, שוב לבבידי. אנחנו כבר 7 דקות בתוך תוספת הזמן ומסתיים לו המשחק בניצחון חוץ חשוב מאוד של הפועל חדרה